שלום מלאך קטן. אתה נוסע לים? צריך לקנות לך פנקס ימאים? כן? שלום יא ביופי. היי. אתה אוהב את המובייל שלך? בוא נצלם את המובייל שגם סבא יראה. איזה מובייל יפה יש לג'וד. וואו. איזה כיף. חמודי אחד. מי חייכנוביץ' של אמא? לבן וקטן, לבנון הכרוב. וואו, איזה יפה המובייל הזה. הנה, מבט מלמעלה. וואו. בכלל רואים את ג'וד? אני לא יודעת. וואו. היי, ג'ודי, שלום. תספר לנו סיפור חמוד קטן. היי. ג'ון. אתה אוכל את הידיים שלך? מי יודע לשים את הידיים בפה, שתיהן ביחד? כל הכבוד.